La dirán, sí, se va a todo. במהלך פעילות של בלשי תחנת עירון בכפר קרה, הבלשים התחקו אחרי חשוד והצליחו לאתר מעבדת סמים שהכילה כמות גדולה מאוד של סם סוכן מסוג מריחואנה. בהמשך לפעילות הזו נחשפה מעבדה נוספת בבניין במרכז הכפר. זוהי הוכחה נוספת למאבק העיקש של תחנת עירון במלחמה נגד נגע הסמים בכפרים בכלל, בגזרת התחנה בפרט. נעצרו שלושה חשודים שהובאו לחקירה ולאחר מכן לבית משפט להארכת מעצר.